ביום הכיפורים אנחנו מתפללים חמש תפילות. על פי הקבלה, חמשת התפילות הללו מכוונות כנגד חמשת החלקים של הנשמה. נפש, רוח, נשמה, חיה יחידה. התפילה הכי מיוחדת, אפשר אפילו לומר הכי חשובה של יום הכיפורים, זה תפילת נעילה. למה קוראים לה נעילה? מפני שבזמן התפילה אומרים את הפסוק, אומרים את הפסקה, פתח לנו שער, בעת נעילת שער, כי פנה יום. אז אנחנו מזכירים את הנעילת שער. נשאלת השאלה, מה בדיוק ננעל? נעילה של מה? נועלים שער של מה? מה ננעל לנו פתאום? אז בפשט, הכוונה היא שבאים לומר לאנשים, תשמעו, הרכבת עוד מעט נוסעת. זהו. נועלים את הדלתות ומתחילים נוסעים. אחרי שתהיה הנעילה של הדלתות, לא יהיה אפשר כבר לעלות שוב. זה הפירוש הפשוט. ככה זה מופיע גם בספרי קודש. אבל מאוד קשה לקבל את הפירוש הזה. אנחנו יום שלם צמים, יום שלם מתענים, יום שלם מתפללים בבית הכנסת, ועדיין לא עלינו לרכבת. זה קשה להבין, רק בסוף היום, ואם אנחנו לא נתפוס את הרגע האחרון, אנחנו עלולים להישאר בחוץ. נעילה של מה? בוא, הרכבת הולכת לברוח לנו? מה? הקדוש ברוך הוא בא להתנקם בנו חלילה? מה זה הדבר הזה? החסידות לומדת את זה אחרת לגמרי. היא אומרת נעילה, כן. נעילת שער, כן. נעילת דלת, כן. נעילת רכבת, איך שתרצו. אבל זה אחרי שאנחנו כבר בפנים. הרכבת הולכת, תודה. הרכבת הולכת להיסגר, ואנחנו נמצאים בפנים, ואנחנו הולכים לעשות נעילה לשון עלייה. אנחנו הולכים לעלות, להתרומם, להגיע לרמה אחרת של גבהות שלא הייתה לנו קודם. איזה גבהות הייתה לנו קודם? קודם היינו מלאכים. אנחנו לא אוכלים ביום כיפור כי אנחנו דומים למלאכים. אנחנו לא שותים ביום כיפור כי אנחנו דומים למלאכים. גם הנעליים שלנו לא כמו של כל השנה. המלאכים יש להם רגל אחת, אז זה מתבטא בזה שהם לא לובשים נעליים. וכיוצא בזה, שאר הדברים שקשורים ליום הכיפורים, לובשים בגדים לבנים, דומים למלאכים. הכל כמו מלאכים. יש לנו תפילה אחת ביום הכיפורים, שבתפילה הזאת אנחנו עולים להיות למעלה מן המלאכים. בכל יום הכיפורים אנחנו כמו המלאכים. בתפילת נעילה אנחנו נעשים גבוהים יותר מהמלאכים. איך בן אדם יכול להיות... בקול. אני קצת... איך בן אדם יכול להיות יותר גבוה מהמלאך? איך יכול להיות דבר כזה? מלאך? מלאך זה דבר גבוה, דבר נעלה. איך פתאום האדם יכול להיות יותר מהמלאך? אז אנחנו נדון בזה בשיעור הזה היום, מה זה נקרא אדם שהוא יותר ממלאך, במה זה מתבטא. זה מתבטא כל השנה, זה מתחיל בנעילה וזה לוקח אותנו כל השנה. אני רוצה לפתוח בציטוט מדבריו של רבי חיים ויטל, תלמידו המיוחד של האריזל, בספר שער הקדושה. הוא אומר כך, והרי כל הנשמות נאחזות בשם יתברך, וצורך גבוה מהם, הקדוש ברוך הוא צריך אותם, ואשר בהם התפאר. אז הוא מסיים בסימן שאלה, קריאה ריטורית, ואיך תסנהנו? איך תסנה את החבר שלך? הרי הקדוש ברוך הוא אוהב את הנשמה שלו. הקדוש ברוך הוא
מחזיק בנשמה שלו, צריך את הנשמה שלו. זו נקודה מאוד חשובה. לא פעם במשך השנה עוברת לנו איזושהי מחשבה סוררת בראש. אנחנו רואים מישהו או משהו שלא קשורה, ואנחנו תופסים את עצמנו ושואלים, בשביל מה עשה השם את האדם הזה או את המעשה הזה? נראה לנו מיותר לגמרי. פשוט לא לעניין הבן אדם. והקדוש ברוך הוא מחזיק אותו, והקדוש ברוך הוא מחיה אותו, והקדוש ברוך הוא אוהב אותו, והקדוש ברוך הוא מחבק אותו ומשקיע בו כסף וכוח ומה שלא יהיה, ואתה עומד מן הצד כן נברא ומטריס, בשביל מה הקדוש ברוך הוא ברא את הבן אדם הזה? על זה מדבר רבי חיים ויטל. והוא אומר, אתה צריך להבין שאם אצל הקדוש ברוך הוא כל כך יקר, סימן שיש לו איזושהי מטרה. יש לו מטרה מאוד מאוד חשובה. מהי המטרה שלו? תתפלאו לשמוע שאותם האנשים הנמוכים בעינינו, ואותם האנשים הפשוטים בעינינו, ואני לא מדבר פשוטים של הבעל שם טוב, פשוטים באמת, ואותם האנשים שנקראים אפילו אפך צדיקים, בשביל הקדוש ברוך הוא הם יקרים מפז ומפנינים. ברמה כזאת שהוא בהחלט מעוניין בהם ואוהב אותם. חשבתי על זה, מדוע בתי הכנסיות בכל אתר ואתר מתמלאים לקראת תפילת נעילה. הסברתי קודם שתפילת הנעילה זה שנועלים את הדלת אחרי כל אלה שבפנים ומראים כל אלה שפה עכשיו עולים. אני חושב שהסיבה שבהשגחה הפרטית אנשים מגיעים ככה לסיום היום, ככה לסיום הנעילה, משתדלים ככה להגיע לבתי כנסיות, זה בגלל שהם רוצים להראות לקדוש ברוך הוא, אנחנו מאמינים שכולם עולים. אנחנו מאמינים שכולם מיוחדים. אנחנו מאמינים שכולם יוצא דופן. שזה לא כמו שאנחנו יכולים רגע לחשוב. אנחנו רוצים לעשות על המחשבות האלה תשובה. אנחנו רוצים להראות לקדוש ברוך הוא, באמת אנחנו מאמינים שיש פה בן אדם יוצא דופן. כולם מגיעים וכולם עולים, ואין הבדל בין אחד לשני. יש איזשהו יתרון יוצא מן הכלל בין אחד לשני. אבל מה זה מלאך? מה זה שהבן אדם יותר ממלאך? אני הייתי אומר במילה אחת, חכמנו זיכרונם לברכה אומרים שמלאך לא יכול לעשות שני דברים בבת אחת. מלאך עושה שליחות אחת, גומר, עובר לשליחות שנייה. הוא, כמו שאומרים, יש לו סיסטם, הוא הולך בכביש עד, לא מבלבל את עצמו בשני דברים. מיהודי דורשים לפעמים שני דברים, ושני דברים שהם סותרים מקצה לקצה. וזה חלק מהתפקיד שלו, חלק מהעבודה שלו. אני רוצה להמחיש, ותוך כדי גם נלמד הלכה. אני מספר לכם עכשיו על בחור ישיבה עני, מלפני מלחמת עולם השנייה, עוד בחוץ לארץ. מגיע חג הפסח, בדרך כלל בחג הפסח תלמידים עוזבים את הישיבה, חוזרים הביתה, כולם. הבחור הזה רצה לעזוב הביתה, אבל לא היה לו כסף לנסיעות. מגיע אליו ראש הישיבה, אומר לו, מה הבעיה, למה אתה לא נוסע? הוא אומר, אין לי כסף, מוציא כסף, סע, קח הלוואה, תחזיר אחר כך. הבחור מקבל את ההלוואה, חוגג עם הוריו את חג הפסח בשמחה, חוזר חזרה ולא שוכח להביא גם כן מעות כדי לפרוע לראש הישיבה את הכסף. כשהוא מחזיר לראש הישיבה את הכסף, הוא אומר, תודה רבה. ישנה הלכה מעניינת שהיא קשורה להלכות ריבית. ריבית פירושה זה שאם אדם נתן לך 100 שקלים, תחזיר לו גם אחרי זמן 100 שקלים. אל תיקח ממנו, אל תחזיר יותר ממה שנתת. התורה רוצה שבן אדם נתן טובה, טובה זה טובה. אלוות, אלוות. יש היתר עסקה, זה נושא בפני עצמו. אבל בפירוש הפשוט,
אל תיקח ממנו נשך ותרבית, ויראת מאלוקיך אני השם. באו חכמנו זיכרונם לברכה ואמרו דבר מדהים, שזה ייקח לנו זמן להקל את זה. הם אומרים שיש ריבית דברים, ריבית בדיבורים, לא רק בכסף. יש בן אדם שנתן לי 100 שקלים, אני מחזיר לו 100 שקלים. אם אני מחזיר לו 100 שקלים ועוד, תודה רבה לך שעזרת לי. זה הניבי. הוספת, זה אקסטרה. התורה רוצה שזה יהיה נקי. נתת, קיבלת, מה שנתת קיבלת, אל תעשה תוספות. התודה הזאת לא תקינה. זה ריבית מדרבנן, ריבית דיבורים, ריבית דברים. הבחור לא ידע את ההלכה הזאת, לא הרבה יודעים אותה. הוא יחזיר לראש הישיבה את הכסף ואומר לו, תודה רבה. אז ראש הישיבה אומר לו, אתה לא יודע, לא אומרים תודה רבה על הלוואה. קח את הכסף חזרה, תחזיר לי אותו שוב, בלי תודה רבה. עברה שנה, הגיע חג הפסח. שוב הבחור רוצה לנסוע לחגוג את החג עם הוריו, אין לו כסף. ראש הישיבה נותן לו הלוואה. חוגג, חוזר עם המעות, נותן את 100 שקל, לא יודע, זה היה רובל, אני יודע מה שהיה שם, פונה, מסתובב, רוצה ללכת. קורא לו ראש הישיבה ושואל אותו, מה עם תודה רבה? אז הוא אומר, שנה שעברה לימדת אותי, שלא אומרים תודה רבה. אומר, נכון, תודה רבה אסור להגיד, אבל הכרת הטוב על הפנים שלך צריכה להיות. איזה בן אדם אתה? איזה אנושיות יש לך? אם אתה לקחת ואתה מחזיר ואתה מסתובב, מפנה את הגב והולך. אז אל תגיד, אבל זה צריך להיות מוקרן. אני רוצה לומר לכם שתנועת הנפש הזאת, לא להגיד, כן להקרין, זה קשה. זה לא פשוט, הרבה יותר פשוט להגיד ויצאתי ידי חובה וגמרנו. לא להגיד וכן להקרין, זוהי תנועה של מלאך. אני גם וגם, לא משהו אחד. אמרתי לכם קודם, המלאכים מסוגלים לעשות דבר אחד, אבל הנהגה של תהפוכות, כן ולא בבת אחת, זה רק האדם יכול לעשות. וזה רק דוגמה קטנה. ביום יום שלנו אנחנו צריכים הרבה פעמים גם לשתוק וגם לדבר בעת ובעונה אחת. לפעמים אנחנו צריכים גם לתת וגם לא לתת בעת ובעונה אחת. לפעמים אנחנו צריכים גם לתת פרס וגם לתת עונש בעת ובעונה אחת. השילוב של שני דברים ביחד, ביחסי אנוש, ביחסי בעל ואישה, ביחסי הורים וילדים, זה מן המלאכות הקשות שבמקדש. זה לא פשוט, זה מלאך. את הכוח לזה אנחנו יונקים מתפילת הנעילה. אנחנו עולים טפח, אנחנו לא רק מלאכים שלא אוכלים ולא שותים ולובשים בגדים לבנים וכיוצא בזה. אנחנו מסוגלים גם לעשות דברים שהם הפוכים אחד מן השני. למלאך יש תכונה. המלאך הוא בודד. המלאכים הם בודדים, כל אחד בפני עצמו. בני אדם אמורים להיות הרמונים, אמורים להיות בשילוב. ככה זה אמור להיות. כשאני רואה בני אדם שרבים אחד עם השני, במקום להגיד להם, איזה רברבנים אתם, אני אומר, איזה מלאכים אתם. המלאכים הם לבד, הם בודדים. הסיבה היא מפני שהם יונקים את הכוח שלהם מעולם התוהו. עולם התוהו זה עולם של נפרדים, כל אחד לעצמו. היהודי קיבל כוח מיוחד להיות באחדות, באחדות שלמה, בחברותה, בצוותה. אבל לא כל הזמן יש ליהודי את הכוח הזה. כשבית המקדש היה קיים, היה לנו את הכוח הזה, היום הוא נעשה קצת יותר חלש.
במשנה, בפרקי אבות, נאמר שכל מי שיושב ועוסק בתורה לבד, הקדוש ברוך הוא קובע לו שכר, שנאמר פסוק במגילת איכה, מגילת החורבן, ישב בדד ועידום כי נטל עליו. שואל הרבי, מה הקשר בין אדם שלומד תורה לבין בן אדם שישב בדד ועידום? אז הוא אומר, כן, בזמן הגלות אנחנו נמצאים בתנועה של בדידות. ואני רוצה להסביר מה אני מתכוון כשאני אומר תנועה של בדידות. כמה פעמים, אבל תגידו את זה באמת לעצמכם, לא לי, בעצמכם. כמה פעמים חשתם ביניכם ובין עצמכם תחושה, אף אחד לא מבין אותי, אף אחד לא מרגיש אותי, לאף אחד לא אכפת ממני. באמת. יש לפעמים שככה בידידות, בחברות, אבל באמת אני מרגישה לבד בעולם, מרגיש לבד. זה תנועה של גלות, זה תנועה של קליפה, זה תנועה של סדרה אחר. כשאנחנו מדברים על הזמן של הגאולה, בזמן של הגאולה בן אדם באופן טבעי ירגיש שמבינים אותו, הוא ירגיש שהאנשים קולטים אותו, שאכפת להם ממנו. אדם שנמצא בתנועה של גלות מרגיש לבד, אדם שנמצא בתנועה של גאולה מרגיש ביחד. כשאנחנו מדברים על תפילת נעילה ביום הכיפורים, שבה אנחנו עולים מדרגה למעלה מן המלאכים, פירוש הדבר שהקדוש ברוך הוא נותן לנו בונוס לכל השנה, שתהיה לנו האפשרות, אם רק נרצה, אם רק נשתדל, להרגיש ביחד, לא לבד, להרגיש גאולה, לא גלות. לא ישב בדד וידום כי נטל עליו, אלא שאני מרגיש שאפילו שאנחנו שונים, פרצופים שונים, נפשות שונות, תכונות שונות, שכל שונה, רגש שונה, אף על פי כן אנחנו מסוגלים להכיל אחד את השני ביחד. זה ישב בדד, זה זמן גאולה בתוך הגלות. זה נותנת לנו תפילת נעילה. גלות זה להיות מלאך, כן, אבל אנחנו רוצים להיות יותר ממלאך. אנחנו צריכים לכוון את זה בשעת תפילת נעילה, אנחנו צריכים לבקש את זה מהקדוש ברוך הוא, שייתן לנו, שיפתח לנו באמת את השער של ההבנה וההשגה, שזה לא ככה שאנחנו אין לנו חברותה. זה לא ככה שאנחנו אמורים להסתדר רק עם עצמנו. אנחנו מסוגלים להסתדר יפה מאוד, להכיל אחד את השני יפה מאוד, ולהתפתח אחד מן השני יפה מאוד. זה כוח מיוחד של תפילת נעילה. אני רוצה לספר סיפור. בחור ברוסיה, לפני נפילת הקומוניסטים, ההורים שלו החליטו שאנחנו מגדלים את הילד הזה כגוי גמור, באופן שהוא לא ידע אפילו שהוא יהודי. ככה הוא עבר את בית הספר, ככה הוא הגיע לתיכון, ככה הוא הגיע לאוניברסיטה. מי גילה לו שהוא יהודי? החברים באוניברסיטה. הוא עשה מה שעשה, עצבן אותם, ואז הם קראו לו ז'יד, יהודי, אתה יהודי. הוא לא האמין למה שהוא שומע, הוא באמת לא ידע שהוא יהודי. זה היה סוד אמיתי בבית. חוזר הביתה, הוא היה כמה שבועות חולה מהידיעה החדשה הזאת. זה הייתה טראומה. הוא מגיע הביתה, הוא אומר לאבא ואמא, זה נכון או לא נכון? זה נכון או לא נכון? צחקו עליי החברים. לחץ אותם לקיר, לא הייתה להם ברירה, אמרו לו זה נכון. הוא היה עמום. בשלב המתקדם, הוא התחיל לעשות חשבון נפש עם עצמו ואמר, ריבונו של עולם, אם אני כבר יהודי, אם כבר אז כבר, אז עד הסוף. התחיל ללמוד יהדות, בכוחות עצמו. לקרוא תנ"ך, עבר אחר כך להבין שהקדוש ברוך הוא רוצה שיקיימו מצוות, התחיל לקיים מצוות. עד שהפך להיות שומר מצוות
קלה כבחמורה באוניברסיטה עם כיפה על הראש, בלי להתבייש מאף אחד. ואז הגיע השלב השני, הוא פונה לחברים האלה שבזכותם הוא הפך להיות יהודי, והוא אומר להם, תגידו לי בבקשה, מניין אתם ידעתם שאני יהודי? זה מאוד מסקרן אותי, מכיוון שההורים שלי לא אמרו לי, אני לא ידעתי, זה היה סוד גמור. איך אתם ידעתם? הם ענו לו תשובה מדהימה. הם אמרו לו, זה נורא פשוט. אנחנו הבחנו שאתה לא משתקר, לא מנבל את הפה. כשאתה מתעצבן אתה לא נותן מכות. אז אנחנו הבנו שאתה יהודי, איך יכול להיות אחרת? הנחה פשוטה, איך יכול להיות אחרת? אחרי שהוא סיפק את היצר שלו, נרגע, הוא עזב את רוסיה, הצליח לקבל אישור לצאת מרוסיה, עלה לארץ, ואני שמעתי אותו פעם שהוא אומר שזה פלא שהוא לא מצליח להבין. הוא אדם מבוגר היום. הוא אומר, אני לא מצליח להבין. דבר ראשון, אני לא מבין איך זה שגוי עשה אותי יהודי. אנחנו אומרים בבוקר בברכות השחר, שלא עשה אני גוי. אני אומר, עשה אני גוי. גוי עשה אותי יהודי. ודרך אגב, זה נכון לאורך כל ההיסטוריה. גם מה שנקרא הגדולי הוגי הדעות הציונים, אם זה הרצל ואם זה מקס נורדוי וכל אלה, הם לא חשבו שליהודי הייתה איזושהי ייחודיות. הם לא חשבו, עד שהם לא ראו את השנאה של הגויים אל היהודי. מה עשה את הרצל להבין שיהודי זה יהודי? כשהוא ראה במשפט דרייפוס בצרפת שההמונים לא צעקו מוות לדרייפוס, הם צעקו מוות ליהודים. ודרייפוס לא היה עם שטריימל על הראש, ולא היה עם זקן ארוך, ולא היה עם כיפה. דרייפוס היה ממשפחה מתבוללת, ולא היה לו שום קשר גלוי ליהדות. והם כולם צועקים מוות ליהודים, אז הוא הבין, אומר, יש משהו אחר שנמצא פה. אז שלא עשה אני גוי, הגוי לפעמים עושה אותך ליהודי. זה חידוש אחד, אמר לי אותו בחור לשעבר מרוסיה. אומר, החידוש השני, מאיפה הגוי יודע שאני יהודי? הוא לא משתקר, הוא לא מנבל את הפה, הוא לא מרביץ מכות, סימן שהוא יהודי. אני יודע יהודי מי שנולד לאמא יהודייה. הגוי יש לו סימנים אחרים. אבל הדבר שהכי מפתיע, הוא אומר, אני את עצמי לא מבין. אתה חי 26-27 שנים בלי לדעת שאתה יהודי בגרוש. הודיעו לך, הלו, אתה ז'יד, אתה יהודי. מיד, מה זה מיד? כמה שבועות זה לקח? אבל תחשבו, כמה שבועות לעומת 27 שנים, זה כלום. עשה מהפך מקצה לקצה, כשכל המדינה נגדו. זה לא שזה היה נוח וקל. הכל ההפך עושה את השינוי הזה. ליהודי יש כוח לשנות את עצמו. ההורים שלו גם היו גויים? לא, ההורים שלו יהודים שהסתירו את עצמם. הסתירו את עצמם. אני רוצה לומר משהו נורא פשוט. לעשות מהפך בחיים, אין לך דבר יותר קשה מזה. וכשבן אדם עושה את המהפך הזה באופן מיידי, והוא עושה את המהפך הזה נגד כולם, זה כוח לא של מלאך, אלא של יותר ממלאך. זה כוח שנתן הקדוש ברוך הוא דווקא ליהודי. ליהודי יש את העוצמה היוצאת מן הכלל הזאת, לעלות ולטפס מעלה מעלה, הפך כל הנסיבות, הפך כל הדיבורים. עוד מלאך אחד יש בתכונות האישיות שלנו, ולמעלה מן המלאך. כתוב, אדם
לעמל יולד. אדם לעמל יולד. המהר"ל מפראג מפרש אדם לעמל יולד בצורה מאוד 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 מיוחדת, והייתי אומר אפילו עכשווית. אני מצטט חצי שורה. אומר המהר"ל מפראג ואמר כי האדם נברא לעמל שלא יהיה בעל הנחה כלל. מה זה בעל הנחה? לא הנחה באלף, אלא הנחה ב-A. לא יעשה לעצמו הנחות בכלל. האדם נברא לא לעשות לעצמו הנחות, שכך ראוי, אלא רק יוציא שלימותו אל הפועל תמיד בלי הנחה. או איך שאומרים היום הישראלים, בלי הנחות. שכך ראוי מצד טבע הבריאה. לעבוד קשה, תעבוד, תנצל, תוציא, תתקדם, תתייגע, לרגע אל תפסיק, ללא מנוחה. תעשה כפי היכולות שלך. מה זה כפי היכולות שלך? אחד מגדולי החסידות, קראו אותו רבי שמחה בונה מפשיסחה. הוא רצה להסביר לחסידים שלו רעיון עמוק. אז הוא אומר להם, תארו לעצמכם שהקדוש ברוך הוא בא אליי ואומר לי, היית רוצה במקרה להיות אברהם אבינו? אתם יודעים מה אני הייתי עונה לו? לא. למה? משום שהקדוש ברוך הוא כבר ברא אברהם. אז כבר יש לו אברהם. מה זה יעזור שיהיה לו עוד אחד? אז שיהיה לו גם אברהם ויהיה לו גם שמחה בונים. אז שיהיה לו מה שאני. הוא רצה ללמד את החסידים שלו כלל מאוד מאוד פשוט. לא משנה מה אתה. אם אתה חזק או שאתה חלש. אם אתה עוצמתי או שאתה לא עוצמתי. תהיה מה שאתה. יש לך איזושהי ייחודיות מיוחדת שאתה צריך להוציא אותה מן ההלם אל הגילוי. כל המושג קנאה, כל המושג תחרות, שנאה שיש בין בני אדם, שימו לב טוב, ממה זה נובע? שבן אדם אחד אומר, אני רוצה כמו הוא, כמוה. אומר לך רבי שמחה בונים, מה זה יעזור שיהיה כמוהו, כמוה? אז יהיה פעמיים אותו דבר, זה לא מעניין, זה לא מרתק, זה לא מושך, שיהיה מעניין, שיהיה גם הוא, יהיה גם אתה. שיהיה כל אחד עם הייחודיות שלו. מלאך, מתי אנחנו אומרים על הילדים שלנו, איזה מלאך, איזה מלאכית, אתם יודעים מתי? כשהם יושנים. כשהילדים יושנים הם דומים אחד לשני. כולם אותו דבר. טוב, עם הראש לפה, היד לשם, הרגל פה, הרגל שם, לא משנה. אבל הם נראים כאלה מתוקים. מוריי ורבותיי, אנחנו שוגים. אנחנו נהנים מאנשים דומים אחד לשני. כשהילדים חיים, אנחנו לא אומרים עליהם מלאך, מלאכית. למה? כי הם כל כך תוססים והם כל כך שונים אחד מן השני, הם שונים ממה שאנחנו היינו רוצים לראות אותם, או מה שאנחנו היינו רוצים לשמוע אותם, אז הם כבר לא מלאכים. אז אני רוצה להגיד לכם שזה טוב מאוד שהם לא מלאכים. וזה טוב מאוד שהם ישנו כמה שפחות. משום שהאדם לעמל יולד, וההבדל בין מלאך לאדם, זה הבדל של בין ער ליושן. בין עמל ללא עמל. והתפקיד שלנו זה לא לצפות כמה שיותר אנשים ישנו. יש לפעמים מטפלות בפעוטון. הן מחפשות קצת לעשות לעצמם שקט, אז תשנו, תשנו, לכו לישון, לכו לישון, לכו לישון, לכו לישון. בשעה 10 בבוקר, 11 בבוקר, תותנו להם לאכול, שישנו, שישנו, ואז הם באים הביתה, הילדים, הם תוססים, ההורים לא יודעים מה לעשות איתם. אתה לא צריך לחפש את האדם הישן, אתה צריך לחפש את האדם הער. אתה לא צריך לחפש להיות ישן, אתה צריך לחפש להיות ער. אתה לא צריך לחפש להיות את אלה דומים. למה את לא כמוה? למה את לא כמו אחותך? ברוך השם שהיא לא כמוה. למה אתה לא כמוהו? ברוך השם שהוא לא כמוהו. מלאך רוצה את כולם דומים. אדם רוצה את כולם שונים. בואו נהיה בני אדם. בואו נהיה למעלה מן המלאכים.
היה גאון גדול, קראו אותו רבי יוסף רוזין, סיפרתי עליו כמה פעמים סיפורים. הוא גאון שהיה פלא לא רק בדורו, אלא פלא גם בדורות קודמים, הגאון הרגשובר. היה משהו יוצא מן הכלל. כשהוא נפטר, עם ישראל הספיד אותו. אז אפילו שהוא גר ברוסיה, גם פה בארץ עשו הספדים עליו. אחד מהראשי ישיבות פה בארץ הספיד אותו בפני התלמידים של הישיבה שלו. איזה אבדה, איזה צדיק, איזה מידות, איזה קדושה, איזה גאונות. אמר, אמר, אמר. בסוף הוא אומר לתלמידים, וזה היה נורא חשוב להגיד להם, אתם חושבים לעצמכם בלב, אני לא יוכל להיות כמו רבי יוסף רוזין, אני גאון רגשובר כבר לא יהיה, מדובר בפלא, אני לא יוכל להיות כמוהו. אז אם כבר, אז אין מה לעשות, לא שייך. אומר, אתם טועים. אתם לא צריכים להיות גאון רגשובר גדול, אתם יכולים להיות גאון רגשובר קטן. זה מבחינת הקדוש ברוך הוא גם בסדר. אתה צריך לעשות כל מה שביכולתך, לנצל את כישרונותיך, לנצל את הזמן שלך, לנצל את המתנות שנתן לך הקדוש ברוך הוא. זה התפקיד של כולנו, וזה התפקיד, וזה המטרה, וזה מה שאנחנו צריכים ללמד גם את הילדים שלנו בכל תוקף, להשתדל להוציא את הכוחות מההלם לגילוי בצורה הכי טובה שיכולה להיות. הקדוש ברוך הוא נותן הזדמנויות. אני אומר לכם משהו, יש מזל ויש עמל. מה גובר על מה? המזל גובר על העמל, אין מה לעשות. יש מזל ויש עמל, אתה יכול לעבוד, אבל ההזדמנות היא הקובעת. מי שעובד ועמל והוא נוצר תאנה, יבוא לו המזל, וכשהמזל יבוא הוא יתפוס אותו בשתי ידיים. אבל מה יקרה כשיבוא המזל ואתה בדיוק יושן באותו זמן? בדיוק ההזדמנות הייתה והרכבת נסעה, מה יהיה אז? זה הפסדת. יש עמל ויש מזל, אפשר לחבר ביניהם ביחד. תהיה באיקון, מה שנדרש מהאדם להיות מלאך. מה זה להיות? סליחה, מה זה להיות למעלה מן המלאך? אתה תעשה כל מה שתלוי בך, ואז יבוא הקדוש ברוך הוא עם מעלית ויעלה אותך הרבה מעבר למה שהכוחות שלך מסוגלים לעשות בעצמך. זה התכלית וזה התפקיד. הרבה פעמים באים אלינו ומציעים לנו איזושהי הצעה, לכל אחד בעולם שלו, בתחום שלו. מציעים איזושהי הצעה. אולי תעשה כך, אולי תעשי כך. מוציאים הצעה. רוב בני האדם, תגידו אתם מה אתם חושבים, רוב בני האדם מקבלים את ההצעות או חוששים לקבל אותם? רוב בני האדם חוששים. למה? אני ניתחתי את זה פעם, שבני אדם מפחדים שילעגו להם. הם מפחדים שיצחקו עליהם. פגשתי פעם אדם זקן שאמר לי משפט, והמשפט הזה מלווה אותי כל הזמן. הוא אמר, תדע לך, כל פעם שהביאו לי איזושהי הצעה, הלכתי על זה. כל פעם. אמרתי לו, סבאלה, לא קרה אף פעם שהתאכזבת? אומר לי, לא. אמר לו, כל פעם הצלחת? אומר לי, לא. אז אמר, אולי תסביר לי מה הכוונה. אני אסביר לך. אני עשיתי לעצמי כלל בחיים, והוא הצליח בכלל הזה. אומר, הכלל שלי היה ככה. אני יוצא לחיים. מביאים לי הזדמנויות, אולי זה מהקדוש ברוך הוא, אני מנסה. מה הפחד? אולי אני אקשל? מה יקרה אם אני אקשל? יצחקו עליי? אז מה? אז מה? שיצחקו. אם אני אצליח, אז הצלחתי. אם נכשלתי, הכי הרבה יצחקו. אז אמרתי לו, ואיך התמודדת עם הצחוק הזה? אז הוא לקח לוח שנה, פה יש לכם לוח שנה שהוא מחובר טוב, אבל אתם מכירים את הלוחות האלה שתולשים את העמוד וזורקים. אז הוא אומר, אחרי שאתה תולש את העמוד של אותו היום, מי רואה את זה? מי זוכר את זה? תאר לעצמך שכתבו עליך בעיתון משהו שמבייש. ראיתם פעם בן אדם יושב ביום המחרת עם עיתון ביד וקורא? נדיר.
עם עיתון מלפני שבועיים, ראיתם? ומלפני שנתיים? הנייר של העיתון בנוי בצורה כזאת שהוא לא יכול להחזיק הרבה זמן מעמד גם כן, זה נייר בלי עמילן. אומר, מה אתה עושה חשבון? מה יגידו? מה לא יגידו? אתה יודע מה אמרו על יוסף הצדיק? איזה דיבורים אמרו עליו? בסוף הוא הפך להיות המלך של מצרים. אמרו עליו שהוא אנס את אשת פוטיפר. אמרו עליו שהוא ככה. שמו אותו 12 שנה בכלא. איזה סיכוי? היה לו סיכוי אפס. אבל הוא לרגע לא חשב שהעסק נגמר. הוא לא חשב שאין לו סיכוי והוא לא חשב... למה אתה בונה על מה שאנשים הסכימו או לא הסכימו? יש הזדמנויות בחיים. אדם מלאך נכנס לכלא, אומר יאללה אני סגור פה. אדם שהוא יותר ממלאך, הוא יודע שגם שהוא בכלא הוא לא סגור על כלום. הכל יכול להיות, ותמיד ההזדמנויות יכולות לבוא. אנחנו רק מקווים שאנחנו נצליח לתפוס אותם באותו זמן שאנחנו ערים. ברוסיה זה היה דבר נורא מעניין. ברוסיה של הקומוניסטים לא נתנו להם להתפלל, כאילו רוסיה אמרה אנחנו מתירים את הדת, מאפשרים, הם כאילו אמרו ככה, אבל בשטח הם היו מתעללים. בית כנסת ראשי של העיר היה עובד, מי היה משלם עליו? המדינה הייתה משלמת, לא משה. זה היה על חשבון רוסיה ניקיון, נייר טואלט על חשבון המדינה, סידורים על חשבון המדינה, כסף לגבאי לרב על חשבון המדינה, אבל זה היה רק סות עיניים, כאילו הם משמרים את הדת. החסידים היו נקלעים למקום כזה שלא הייתה להם ברירה, אז הם היו צריכים להתפלל בבית כנסת. בתוך בית הכנסת הזה היו מושתלים סוכנים של המדינה. אתה לא יכלת לדעת, כי אם כולם לובשים תלית, כולם זה, כמו כולם, אתה לא יודע, וכל אחד כמו גלמים, האנשים לא היו מסתכלים אחד לשני, לא מדברים אחד עם השני, משום שהיו עוקבים אחריהם, הם היו לוקחים נתונים, מי הגיע, מי בא לבית הכנסת ואיך הוא התנהג. אם הוא יתנהג יותר מדי דתי, אז אנחנו נבוא הביתה לעשות אצלו חיפוש. אולי יש משהו מעניין אצלו בבית, אולי יותר מדי דת שמה וכולו. זה יצר מין, הייתי אומר, הנהגה, סטיגמה חברתית כזאת, שבבית הכנסת, אם אתה רוצה שלא יבואו אליך בטענות, אתם יודעים, לובשים תלית, יש את התלית, שמים אותה ככה על הכתפיים, היא יורדת ככה, ויש פעמים שגם מניחים אותה על הראש. לשים אותה על הראש זה היה נחשב להיות דתי אקסטרה. לשים אותה רק על הכתפיים זה כמו שאומרים דתי שהממשלה בסדר איתו. זה היה המודה. אז החסידים, גם אלה שהיו שם, כל התפילה הם לא שמו על הראש. הגיעה תפילת נעילה, בלי שאף אחד דיבר איתם ובלי שאף אחד סיכם, הם הרגישו שהם לא מסוגלים להמשיך ככה להתפלל בלי לשים את הטלית על הראש. כולם שמו את הטלית על הראש. מה עשה להם את זה? תפילת נעילה. עד אז הם היו מלאכים. עד שהם שמו את הטלית על הראש הם היו מלאכים. מלאך לוקח בחשבון מה יגידו, מה יחשבו, איך זה ייראה. מה יעשו לי בעקבות זה? זה מלאך. הגיעה תפילת נעילה, כמו שאמרנו, הם עלו דרגה למעלה, יותר מן המלאך. עכשיו אני כבר לא, אתם יודעים מה זה בן אדם? בן אדם אישיות שהוא לא מתייחס וחי כל הזמן לפי מה שאומרים לו. זה הנקודה, זה הבסיס, זה היסוד. התפקיד שאנחנו צריכים לקחת לכל השנה, מיום כיפור בכלל ומתפילת הנעילה בפרט, שאנחנו לא חיים רק לפי מה יגידו, משום שמה יגידו הוא דרגה מאוד מאוד מסוימת. יש לי חבר שהוא הייתה לו חנות צורכנייה בשכונה מסוימת, מזון לכל הצרות, מבחינתו זה היה לכל הצרות. בא בן אדם נוסף, פתח צורכניה עוד יותר יפה, עוד יותר מוצלחת, עוד יותר, ממש כמו קוץ בעיניים. והוא לקח את זה כל כך ללב, הוא חטף אולקוס, כי היה עצבני כל הזמן, והמעיים שלו, המעי רגיז, הוא סובל, כעוס. אני לא ראיתי אותו הרבה שנים. אחר כך פגשתי אותו, שאלתי אותו, איך המצב, מה עם הפרנסה? אז הוא אומר לי, ברוך הוא וברוך שמו.
אז ראיתי שהוא רגוע, שאלתי אותו, אולי תספר לי מה עלה בגורל הצורחנייה שלך. אומר, אתה לא יודע, זה לקח תקופה שאני ממש הייתי בעצבים, והקליינטים הלכו וירדו, ואני סניתי את הבן אדם הזה, סניתי. עד שזה הפסיק. שאלתי אותו, איך הפסיק? אומר, פגשתי איזשהו בן אדם חכם, והבן אדם הזה אמר לי משפט, שהמשפט הזה פתח לי את הראש. מה הוא אמר לך? הסתקרנתי. הוא אמר, תראה, כל דבר שאתה עשית, אתה יזמת, אתה פעלת, לך תדע, אולי זה לרעתך. כל דבר שלא אתה פעלת ולא אתה עשית, אלא זה קרה מאליו וממילא משמיים, זאת אומרת שקיבלת מכתב מאלוקים. קיבלת איזה הודעה ממנו. תשמע, אם אתה עושה משהו, אתה יכול לחשוש, אולי זה יהיה לו טוב. אבל כשאלוקים דוחף אותך לעשות משהו, אתה חייב להיות שמח ומאושר, זה בוודאי טוב, כי טבע הטוב של הקדוש ברוך הוא להיטיב. אתה יכול להזיק לעצמך, הוא לא יזיק לך. הוא אומר, מאז שחשבתי על זה שאבא לא יזיק לבן שלו, נרגעתי. הוא אומר, מה אתה חושב שזה עזר הרגיעה? זה לא עזר. אני את הצורחנייה הייתי צריך לסגור. אבל אז פניתי להפיק אחר. והיום אני מרוויח 10 מונים ועובד הרבה פחות קשה. אז מה? מתברר שהבן אדם הזה שפתח את הצורחנייה, שליח של הקדוש ברוך הוא. אז אני צריך להגיד לו תודה רבה. לא נעים לי. אבל אני צריך להודות לו על זה. יש הרבה דברים שדוחפים אותנו לאיזשהו כיוון מסוים, אבל זה לא הפירוש שהם דוחפים אותנו ואנחנו עשינו, אלא זה רק מלמעלה. אז אם אתה בן אדם מלאך, תקבל אולקוס. ואם אתה בן אדם שלמעלה מן המלאך, אז אתה תהיה מסוגל להבין ולהכיל שזה משהו ישירות מהקדוש ברוך הוא. זה חייב להיות רק טוב. אני אומר את זה הרבה פעמים לצעירים, צעירות, שיוצאים לשידוך. הם מאוד רצו את השידוך הזה, או הוא או אי, ופתאום הצד השני אמר להם לא. אז אני אומר להם, אתם צריכים לרקוד משמחה. כי אם אתם הייתם אומרים לא, יכול להיות שאתם עכשיו מפסידים את המזל שלכם בידיים. אבל אם לא אתם אומרים את הלא, אלא הם אמרו את הלא, אז אתם יכולים להיות בטוח שזה מלמעלה. אז אם יש משהו שאתה יודע שהוא מלמעלה, אתה צריך להיות שמח ומאושר ב-100%. זה רק הוא התברך עשה. זה לא אני עשיתי, זה לא בידיים שלי. שמח לגמרי. להגיד לכם שזה קל? זה לא קל. לכן זה נעילה. זה למעלה מן המלאך. מלאך חי בתקן. למעלה מהמלאך. כן, זה לא, אני לא רציתי את זה. מישהו רצה לסגור את הצורחנייה? לא רצה לסגור. אבל זה קיבלתי פקס, קיבלתי אימייל, קיבלתי הודעה ישירה מהקדוש ברוך הוא. אז אני יכול להיות סס ושמח, אני יכול להיות רגוע לחלוטין, שזה היה רצון השם. כי אני לא קלקלתי פה כלום. זה לא אני. רב, להגיד תודה לכל מי שעשה לי דבר, או להגיד אלוקים תודה, שלח אותו. האמת, היה צריך להגיד להם תודה. האמת. אבל מכיוון שאם אנחנו נבוא אליהם ונגיד להם תודה, אז הם יעשו לנו ככה. אז כדי שלא נראה פסיכים, אז אנחנו מקילים ולא אומרים להם, אומרים לקדוש ברוך הוא. במכת חושך, כתוב פסוק מאוד מעניין. מכת חושך שנתן הקדוש ברוך הוא למצרים במצרים. כתוב שם, ולא ראו איש את אחיו, ולא קמו איש מתחתיו 3 ימים. אומר אחד מגדולי ישראל, לא ראו איש את אחיו. הם לא ראו אחד את השני. ובגלל שהם לא ראו איש את אחיו, הם גם לא קמו איש מתחתיו. פירוש, יש איזשהו חוק טבע שהקדוש ברוך הוא הטביע כאן בבריאה. מי שרוצה להצליח בבריאה, שידע לו שאף הצלחה בבריאה לא יכולה להיות הצלחה פרטית. הצלחה
בבריאה, זה הצלחה שבאה כתוצאה ובסיוע זה שאתה משפיע ומסייע לאחרים. אין הצלחה שזה רק אתה לכשעצמך. אתה לעצמך לא יהיה לזה אורך ימים. אתה בשביל אחרים יהיה לזה איזושהי עוצמה שמחזיקה חזק יותר, עוצמתי יותר, לאורך ימים יותר. אם אדם רואה אחד את השני, ראו איש את אחיו, אז גם לא בחיים האישיים שלו, לכל בני ישראל היה אור במושבותם. גם לא באופן אישי יהיה אור. אבל אם האדם ביום יום שלו לא מחפש ולא רואה ולא רואה אלא את עצמו, אז כשזה מגיע לזמן שצריכים לתת לו את ההשפעה מלמעלה, אז נותנים לו השפעה מאוד מאוד דלה, מאוד מאוד קצרה, מאוד מאוד מצומצמת. ככל שהאדם מכין את עצמו שהוא רוצה להכשיר את עצמו כדי להשפיע לעולם יותר, לאדם יותר, לסביבה, לחברה, לאנושות, אז הוא הפך את עצמו לכלי גדול שהאור של הקדוש ברוך הוא יושפע שם חזק יותר. ככל שהאדם עשה כלי קטן יותר ביחס לחברה, אז ככה ההשפעה אליו תהיה צרה ודלה יותר, מצומצמת, עדינה וקצרה. עכשיו, מה החידוש פה? החידוש פה משום שזה בדיוק השקפה מאוד ברורה בין מלאך לאדם. הטבע של המלאך זה שהוא חושב רק על עצמו, הוא רואה רק את עצמו ומרגיש רק את עצמו. טבע של האדם שנולד מעולם, הוא נוצר מעולם של תיקון, כלומר הנשמה שלו באה מעולם של הרמוניה, מעולם של חיבור, אז הוא מסוגל, האדם מסוגל לראות דברים בצורה כוללנית יותר ולהבין שזה שהוא צריך לעשות איזשהו דבר זה כתוצאה ממשהו כללי ועוצמתי יותר. אני רוצה לתת לזה דוגמה. הגמרא מספרת במסכת כתובות, מספרת על רבי יהודה הנשיא, מחבר המשנה, שכשהוא נפטר, אחרי שהפטירה שלו הוא המשיך, קברו אותו, אבל הוא המשיך לבוא בכל יום, בכל ליל שבת, הוא המשיך לבוא ולעשות קידוש לבני המשפחה וגם לתלמידים שהתאספו בבית, היה עושה קידוש, מוציא אותם ידי חובה ונעלם עוד הפעם לעולם העליון. וככה כל יום שישי עד שזה נפסק על פי סיבה. אבל זה היה דבר שראו אותו המונים בכל פעם, בכל פעם. שואל הבן איש חי, למה דווקא רבי יהודה הנשיא זכה לכך? היו הרבה צדיקים בדורות, תנאים, אמוראים, למה דווקא הוא זכה לבוא ולעשות קידוש ושיראו אותו? אז הוא עונה תשובה מדהימה. רבי יהודה הנשיא היה אהוב מאוד על הקהל, על הציבור. התלמידים שלו היו מאוד מאוד מחוברים ומקושרים אליו. כשהוא היה חולה, הם התעצמו בתפילות ובתחנונים, בתהילים מאוד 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 חזק, עד שכל כך היה חזק שלא היה אפשר שמלאך המוות יתקרב ויקח את הנשמה שלו. וזה משהו נדיר, זה לא היה אצל אף אחד. עד שהמשרתת שריחמה עליו, משום שהנשמה שלו רוצה לצאת והיא לא יכולה, המשרתת עלתה על הגג, היא זרקה משם איזשהו קד של חרס מהגג של בית המדרש, כשהוא נפל על הארץ וזה בום, אז הם רגע הסתכלו החוצה, באותו רגע שהם הפסיקו קצת את התפילות, הנשמה שלו יצאה. והעוצמה שלהם, של הדבקות שלהם, הם לא רצו להזכיר את זה שהוא נפטר, שהוא הסתלק. הם אמרו, מי שיוציא מהפה, הם ידעו שהוא נפטר, הם ידעו שהם קוברים אותו, אבל שלא, אל תגיד את זה, אל תגיד שהוא נפטר, אל תוציא את זה מהפה. מי שיגיד שהוא נפטר, ידקר בחרב, אומרת הגמרא. אומר הבן איש חי, ההתקשרות הזאת היא בין תלמיד לרבו, זה היה משהו לא נורמלי, זה לא היה משהו מקובל, זה לא היה משהו שהיה בדורות הקדמים. מכיוון שהתלמידים האלו לא חשבו על עצמם,
לא הרגישו את עצמם, היו מחוברים בדבקות חזקה, רק ברב שלהם, צורה עוצמתית, למעלה ממדידה והגבלה, למעלה מנורמה, מכיוון שזה היה אצלהם כל הזמן הכי חזק, לכן הם זכו לדבר לא נורמלי כזה, שהוא יבוא והוא יעשה להם קידוש בשבת ויחזור חזרה. הכלל שאנחנו למדנו מדבריו של הבן איש חי בעניין הזה, שכל פעם שבן אדם עושה דבר והוא לא חושב רק על האגו שלו, אז השכר שהוא מקבל הוא שכר לא פרופורציונלי. אם אתה עושה בשביל עצמך, כמה מגיע לך אתה? כמה? עם כל הגדולה שלך, עם כל המעלה שלך, עם כל הקדושה שלך, כמה כבר מגיע לך? שטויות, אחוזים קטנים. אבל כשאתה עושה בשביל למען, עשה למען עמך, כשאתה עושה למען הציבור, אז העוצמות הרוחניות הן כל כך גדולות, כמו שהתלמידים האלה קיבלו איזשהו דבר שהוא לא נתפס בכלל בשכל, ושלא היה לו אח ורע בתולדות של התנאים והמוראים והקדושים. וככה זה ביחס לכולנו, כל אחד, לפי העוצמה שהוא עושה, כמה שהוא תולה את הגורל שלו בעוד אנשים, אז הקדוש ברוך הוא נותן לו סייעת העוצמתית וחזקה יותר. אני רוצה לספר לכם, היה אחד מהתלמידים של הצמח צדק, לובביץ', שהוא עשה איזו טובה מאוד גדולה לרבי שלו. הרבי הצמח צדק. הוא היה תלמיד כזה חדש, לא תלמיד ותיק. הוא עשה טובת צמח צדק, והצמח צדק אמר לו, אני רוצה להוקיר לך תודה. איזה מתנה הוא נתן לו? המתנה הכי גדולה שאני יכול לתת לך, זה שאני לומד איתך אישית כל יום תניה. ספר התניה אישית, איתי בבוקר, יש לך שעה קבועה, אתה תבוא, אתה תלמד. הוא מגיע, פותח את הספר, הרבי הצמח צדק פותח את הספר, ומתחילים לקרוא תניה בסוף פרק ג' דנידה משביעים אותו צי צדיק ועדי רשע ואפילו כל העולם כולו אומרים לך צדיק אתה יהיה בניך כרשע קוראים, קורא הצנח צדק קורא לא מסביר אף מילה גומרים את העמוד הראשון העמוד השני, העמוד השלישי חצי שעה, טוב, סוגר את הספר תבוא מחר למחרת מה הוא עושה? ממשיך מהמקום שהפסיקו, קורא, לא מסביר אף מילה. החסיד הזה לא היה כזה חסיד גדול, אז הוא ככה, חבל על הזמן. לקרוא את התניה בפנים ככה גם אני יכול. חבל על הזמן של הרבי, הזמן שלו יקר מאוד. אז הוא החליט שאין מה לבוא יותר. טוב? יותר לא הגיע. שואל עצמך צדק את הגבאי, למה הוא לא הגיע? סיכמנו שעושים חברותה, הוא הפסיק לבוא, למה? מה קרה? אז הוא אומר שחבל על הזמן שלו, חבל על הזמן של הרבי, הוא לא רוצה לבזבז את הזמן. אומר לו הצמח צדק, איי, איזה טיפש הוא, עד כמה הוא לא מבין. אני רציתי לתת לו מתנה שאני אלמד איתו בדיוק כמו שלמד איתי הסבא שלי, האדמור הזקן, בעל התניה. איך הוא למד איתי תניה? הוא למד איתי את התניה בשלוש מחזורים. מחזור הראשון זה היה רק לקרוא את האותיות. מחזור שני, התחלנו מההתחלה והוא נתן פירושים. מחזור שלישי זה היה מחזור של סודות. מה הסוד שעומד מאחורי התניה? אני רציתי לעשות לו אותו דבר. הוא נפל באמצע הדרך, הוא לא רצה. הוא שמע את זה, אמר, כן, אני רוצה לחזור. אמר, לא, גמרנו. מה למדו החסידים מהסיפור הזה? מסר מאוד חשוב. הקדוש ברוך הוא נותן, אבל הוא רוצה שתהיה לך סבלנות. כל דבר של קדושה, יש לו את ה... איך אומרים? את הרגע שלו, את העיתוי שלו. תמתין, זה לא ילך לאיבוד. אין לך סבלנות, אתה לא יכול, אתה מפסיד. מלאך, אין לו סבלנות. אדם שלמעלה מהמלאך, יש לי זמן, אני מחכה. ריבונו של עולם, אני בהמתנה, אני מחכה. אתה עוד תעשה ואנחנו עוד נראה את ידך החזקה. אנחנו עוד נראה את מה שאתה מסוגל לעשות. אם אנחנו רוצים לזכות, לראות את הדברים בעינינו,
ולשמוח בהם, אנחנו צריכים סבלנות, להמתין. אף פעם זה לא קורה מיד. יהודי אחד שהיה ממש חולה במחלה קשה מאוד, נכנס לרבי ליחידות, הרבי אומר לו, המחלה כבר עוזבת אותך, אבל זה לא יקרה מיד, כדי שאנשים לא יחשבו שבאים לפה רק כדי לעשות ניסים. זה ייקח כמה שבועות כדי שזה יתלבש בדרכי הטבע. סבלנות. אם אתה רוצה שדבר ירד, סבלנות, לאט לאט. ואז זה מתגלה ביתר שאת, ביתר עוז. ואני רוצה נקודה אחרונה לסיום. מה זה מלאך? היה צדיק שקראו לו רבי זושא מהניפולי. רבי זושא מהניפולי היה אדם שסבל מכל צד ופינה של החיים שלו. כלכלית, משפחתית, מכל צד הוא סבל. יום אחד המגיד ממזריץ' שולח אליו מישהו שהיה לו איסורים, הוא אמר לו, לך לזושא, התלמיד שלי, שילמד איך לקבל איסורים באהבה. פוגש את רבי זושא, אומר, הרב, רבי בר, שולח אותי ללמוד ממך איך מקבלים איסורים באהבה. רבי זושא מסתכל, הוא אומר, טעות בכתובת, לא היו לי אף פעם איסורים, אני לא יודע על מה אתה מדבר. היה עוד תלמיד של רבי, של המגיד ממזריץ', רבי בר, קראו אותו רבי לוי יצחק מברדיצ'וב. רבי לוי יצחק מברדיצ'וב, כשהוא היה רואה אנשים שעושים כל מיני מעשים שהם לא צריכים לעשות, מעשים שהם לא נכונים, הוא היה מתעלם מהלא טוב של מה שהם עשו, והיה מפרש רק את הטוב. הוא רואה רק חיובי, הוא שורף את הלא טוב, רואה רק חיובי. היה מחנה משותף בין רבי זושא מהניפולי לרבי לוי יצחק מברדיצ'וב. שניהם לא רואים את הרע פשוט. זה לא היה לו אף פעם איסורים בחיים, וזה לא ראה אף פעם רע בבני אדם. על הבעל שם טוב אומרים משהו אחר. אומרים על הבעל שם טוב שהוא לא היה כמו רבי זושא מהניפולי. הוא ראה איסורים והוא הרגיש אותם. הוא לא היה כמו רבי לוי יצחק מברדיצ'וב. הוא ראה את הרע שבבני האדם. ואף על פי כן הוא אהב אותם. הבעל שם טוב היה שונה, גם ראה את הרע וגם אהב. אם אתם רוצים דוגמה ממש יפה להבדל של בין מלאך לבין בן אדם, זה בדיוק הדוגמה. אתה יכול להיות מלאך, אתה פשוט לא רואה את הרע של האנשים, מתעלם, סותם את העיניים, דוחק. אולי אפילו משקח מעצמך את הרע, אבל זה מלאך. אתה לא מתמודד, אתה לא מתמודד עם מה שקורה מסביב, אתה פשוט לא רואה, אבל אין התמודדות. אצל הבעל שם טוב אני רואה את הרע, ואני רואה את המעלה של היהודי עם הרע שבו. אני אוהב אותו עם הרע שבו, עם הלא טוב שיש בו. זה אדם שלמעלה ממלאך. הוא לא עיוור צבעים שלא רואה מה קורה לפניו. הוא רואה והוא אוהב. יש אדם שהולך ברחוב בשבת, רואה מכונית נוסעת, אומר, כנראה שאיזה יולדת לוקחים אותה לבית הרפואה עכשיו, אחרת איך הם נוסעים בשבת? אז עוד פעם, מכונית, עוד מכונית, כנראה גם עוד יולדת אחת. מעניין, במוצאי שבת לא שמענו שנולדו כל כך הרבה תינוקות. אבל אין לו, הוא כמו להבדיל, הוא עושה את זה בקדוש, הבת יענה ששמה את העיניים בתוך, הוא מתעלם מן המציאות. ויש לך בן אדם שיודע בדיוק שזה נוסע לים, וזה נוסע למקום אחר, וזה נוסע לכל זה, ובכל זאת הוא אומר, מי כעמך ישראל, גוי אחד בארץ? הקדוש ברוך הוא אוהב אותם. היה אדם אחד שנכנס אל הרבי ליחידות, והוא היה כל כך מריר וכעוס. הוא אומר, אתה יודע, הוא אומר לרבי, אצלי בבית הכנסת, הגיע בן אדם בעיצומו של יום הכיפורים. הוא הגיע באוטו. אתה יודע למה הוא בא? לא יום הכיפורים עניין אותו.
הוא באמצע הנסיעה שלו לאן שהוא ביום הכיפורים, הוא נזכר, אוי, זה יום כיפורים. יש לו להגיד, יזכור על אבא ואמא שלו, יזכור, זה תפילה של אשכנזים שמזכירים נשמות. אז הוא נוסע ועושה סיבוב עם האוטו, נכנס לבית הכנסת, ביום הכיפורים, שם על עצמו תלית כדי להגיד, יזכור. אז הוא אומר לרבי, אתה רואה, לא אכפת לו, לא מאלוקים, לא אכפת לו, לא מיום כיפור, לא אכפת לו מאף אחד. אכפת לו מהזיכרון שלו, שלא יהיה לו מצפון. אני לא אמרתי על אבא שלי, על אמא שלי, יזכור. הרבי מסתכל עליו ואומר לו, אתה רואה הכל הפוך. אין לך מושג. אני אגלה לך משהו מן השמיים. כל פמליה של מעלה, כל מלאכי עליון והקדוש ברוך הוא בראשם, עצרו את נשימתם. כשהוא החליט שהוא עושה פרסה ביום הכיפורים ונוסע לבית הכנסת, שעה שם שעתיים אחרי, והייתה שם שמחה כזאת בעליונים, הבן העובד חזר חזרה הביתה. הוא הלך אחר כך עוד פעם עם האוטו, אבל הוא נכנס לבית הכנסת, הוא כן מחובר. הוא לא עבר מדולדל בלי חיות. אתה רואה הכל עקום. אתה לא רואה נכון. וזה בדיוק הנקודה של ההבדל. איך להסתכל על החיים, איך להסתכל על האדם, איך להסתכל על היהודי. נעילה באה להעלות אותנו טפח על גבי הקרקע. זה לא מה שאתה רואה לעיניים, אדם יראה לעיניים. זה לא מה שנראה בחיצוניות, אלא זה הרבה הרבה יותר עמוק. זה גם בנוגע לאחרים שסביבנו, וזה גם ביחס לעצמנו. העוצמות שלנו חזקות יותר ממלאכים, ואנחנו צריכים לדעת לפרגן את זה לעצמנו. לדעת שיש עוצמות. וכשיש עוצמות, מתאים לי להיות בדיכאון? מתאים לי להיות בעצבים? מתאים לי להיות בכעס? מתאים לי להיות בחוסר ביטחון? בשום פנים ואופן. זה נקרא להמשיך את תפילת נעילה ואת תקיעת השופר של נעילה על כל השנה כולה. שהקדוש ברוך הוא יעזור שלכולנו בתוך כלל ישראל יהיה חתימה טובה וגמר חתימה טובה, ושימלא הקדוש ברוך הוא משאלות ליבנו לטובה, ושיהיה סייעתא דשמיא כל אחד ואחד במה שהוא צריך, בבנה, בחיה, במזונה, בכולה רוויחי.